מתביישת. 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 לבזבז. תפוס! דספרדיציאר. לבזבז. כועס עליי כאילו. פשוט חל של בן אדם. את יודעת את זה? את רדפת אחרי חודשים וכשנתתי לך להיכנס, פשוט פגעת בי ככה. מה הבעיה שלך? מפחדת, סבבה, אני מפחדת כל הזמן. אני לא. לא, אתה פשוט לא מבין, אתה לא מבין, אני מפחדת יותר מכולם, אוקיי? אין לך את הזכות. פאקינג ביקשת את זה וכשנתתי לך, את פשוט נעת אליי כמו איזה מפלצת. אני מכירה אותך, סבבה? אז אתה פשוט תודה שאתה מפחד גם. את לא מכירה אותי, את לא מכירה אותי, את בקושי מכירה את עצמך. מה נראה לך שבגלל שהשמנת איזה 2 קילו, אז החיים שלך קשים יותר? זה 4 קילו. אתה יודע מה זה סט מקצועי? בוא נדבר על זה בסוף היום, בוא נשים את הנק, אין לנו זמן, אנחנו נדבר על זה בסוף. מה אני עושה פה? למה הבאת אותי לפה? באמת, למה לקחת אותי? O sea, tipo, una palabra, me confundí con una palabra y ya me vas a quitar todo mi papel. ¿Qué hago aquí? ¿Qué estoy aquí por caridad? ¿Por caridad estoy aquí? Déjame hacer mi trabajo, soy actor y podrías no mandarme el texto un día antes, ¿ok, Motek? Disculpe, ¿me podría ayudar un momentito? Claro, invierta en Inditex. ¡Wow! María, no ha invertido en Inditex. ¡Ay, Dios mío! היי אדר, מה את עושה? היי, אני מפענחת כתבי יד עתיקים בהדמיה תלת מימד, זה... אהלן, נולתה כפילדרס? מה זה כל זה? מה זאת אומרת? זאת הפקולטה למדעי היהדות. בוא, אני אעשה לך סיבוב. אדר? לאן נעלמת? אני פה. האלף השביעי התחיל. פיצוץ גדול וכל דממה דקה. אני מוכן. קח אותי אל העבר השני. בואי תדבר אותי.